יש לנו את הגרסה המשופרת לרמי קליינשטיין, יש לנו פה את רמי פיינשטיין, הנה, קבלו אותו. רומי, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר גמור. ואולי תציג את החתיך שלידך. זה נועם פנחסו. נועם פנחסו. זמר ויוצר. שמע, אושייה. הוא נאה, חתיך. פנחסו זה אושייה. תגיד, עכשיו כל מסיבת העיתונאים ושחקני מכבי מתארגנים מול המרקע כדי לראות מה הכנת להם? בדיוק, בדיוק. היה את כל הסרטון שבעצם דובר עליו הרבה השבוע של ברק יצחקי ש... מתחלף. בשם ג'יפ ג'ורדי. בדיוק. ואני חושב שהיה שם קצת איזה פספוס בפרשנות של העניין. אוקיי. אוקיי. בעצם כולם חשבו שהוא מתוסכל מזה שהוא... הוחלף. הוחלף. נכון. ויש שם משהו הרבה יותר עמוק בעיניי. אז הסיפור יותר עמוק. הרבה יותר. אני חושב שיש שם... קודם כל, הרבה רומנטיקה. שפוספסה. ורומנטיקה זה אתה. בדיוק, ובגלל זה גם הבאתי את נועם. נועם, שהוא רומנטי. כי נועם הוא הזמר הכי רומנטי שאני מכיר. יפה, מרגש. אז אנחנו הולכים אחר ככה להתחבר אל הרומנטיקה ואל הפרשנות של חלה. כן, אנחנו פשוט נראה את הסרטון הזה, ואנחנו, ונגיד מה קרה שם, יש שם באמת אנשים שפשוט רוצים להיות אהובים. מרגש. רוצים שיאהבו אותם. מרגש, אז הנה. ואנחנו נראה את זה. השיר של ברק יצחקי, זה נכון להגדיר את זה? בדיוק, כן, ואנחנו נפרשן את זה בשיר בעצם, תוך כדי. לא אוהב את המעיל הזה וכבד לי על הלב אני רוצה שתהיה לי אהבה אני רוצה להתיישב מגיע לי שמישהו יאהב אותי מכאן עד השמיים אולי אטביע את הצער ועוד בקבוק של מים אבל אני אוהב אותך מפגר שלי אני אוהב אותך אני אגע בך שלי שתרגיש אותי אתה ברק שלי האור שלי אתה יופי שלי מולך דיבורים דיינו אני לא מאמין לך כבר זה לא מתאים לי עכשיו, זה לא מתאים לי עכשיו. טוב, אז דבר איתי. איזה יופי. עכשיו הכל ברור. עכשיו הכל ברור. ואיך לא חשבנו, זה אומר... איזה גאוני.